התוכנית פגישה עם רוני קובן בכאן 11 מזמנת לפתחה כמה וכמה אנשים מעניינים. השבוע מגיע לשם גם ינון מגל. אנחנו רוצים לנסות ולהבין את רוני קובן, אבל עוד לפני זה גם להבין מה קורה בתקשורת באופן כללי. נמצא איתנו כאן אורן רפאל, מבט על התקשורת. שלום אורן, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. אז עוד לפני שנגיע לרוני, כמה מילים על הפיגוע אתמול. כן, אתמול לצערנו בוצע פיגוע רצחני ליד עיר מעלה אדומים. כמו תמיד, כאשר יש פיגועים, התקשורת מכסה את זה בכתבות ובכותרות. הייתי רוצה להסב תשומת לב הצופים, כיצד לדוגמה אתר ויינט מסגר באחת הכותרות שלו את הפיגוע. בואו נצפה רגע בשקופית. הנה. מיד אנחנו נראה, אז כלי תקשורת שונים שמנסים ומסקרים את הפיגוע, וכפי שאתה אומר, ממסגרים אותו בצורות כאלה ואחרות. מיד אנחנו נראה את ויינט, מה מופיע שם מופיע בעצם? שם. למעשה מה שמופיע שם זה המסגור היה על פקק המוות. זאת אומרת, הכותרת מדברת על פקק המוות שתומן לתוכו מלכודת מוות לנהגים, עלולים להגיע מחבלים ולפצוח בירי, שזה למעשה מה שקרה אתמול. הנקודה המעניינת זה לאו דווקא כותרת בוויינט אתמול, זה לא מדבר על משהו נקודתי. יש משהו שיטתי בתקשורת הישראלית כאשר היא באה לסקר פיגועים. המון פעמים מקשרים את הכותרות לעצמים, לחפצים. לדוגמה, מנערות הטרור. במקרה אתמול הכותרת שופיע בוויינט זה היה על פקק המוות. כן. לרוב אנחנו רואים את זה מה שקשור לאבנים. לדוגמה, אבנים יודו, רכבים נרגמו. השמש זרחה, הברק פגע, זאת אומרת, האדם מסתכל מהצד, וזה נראה לו כאין תופעת טבע שמחובת לקרות. זאת אומרת, לא... אין גורמים אנושיים שם בכל האירוע הזה. אני אציין שכאשר מדובר, לעומת זאת, במתיישבים, אם שהגיעו לדוגמה לחווארה ולאו דווקא שם, אנחנו פתאום נראה את הגורם האנושי, ולא אחת דווקא בפיגועים, הגורם האנושי נעלם לחלוטין. כן. אנחנו נעבור מפה, כמו שציינת, את רוני קובן, שיריין לאחרונה את ידידנו, ינון מגל. הוא לא רק ראיין את ינון מגל, הוא ראיין עוד אישה, הוא שמה שקמה ברסלר. כן. רוני קובן, אני רוצה לציין, הוא מראיין מאוד מוערך. הוא התחיל בתוכניתו בשנת 2017 בתאגיד השידור הציבורי. התוכנית שלו היא גרפה פרסים, היא נחשבת תוכנית מאוד מוערכת, הוא מראיין מאוד, מראיין מאוד מאוד מוערך, מאוד מקצועי, מאוד אמין. ודווקא בשל כך הייתי רוצה שתת תרגיל מחשבתי קטן לצופים בבית. בואו נראה כיצד הרעיונות האחרונים עם ינון מגל ומשקמר ברסלר, כיצד הם הוצגו, כיצד למעשה הם מוסגרו, כן. בפתיח שלהם. אז הנה, בואו נראה את הפתיחים לרעיונות הללו. שקמה ברסלר הפכה בשנה האחרונה לאחת הנשים הכי מסוכרות בארץ. ינון מגל הוא היום אחד האנשים השנויים במחלוקת בארץ. הפיזיקאית ממכון ויצמן, שעד היום נבוכה מכל מצלמה וכל רעיון, ושומרת בקנאות על פרטיותה. מה לא אמרו עליו? מסית, שופר, חלק ממכונת הרעל, והוא בתגובה צופק כל הדרך לרייטינג. הפכה לפנים של המחאה וגם למושא העיקרי לביקורת עליה. על שיסוי והסתה על חשבון הנפש שאחרי השבעה באוקטובר, אז תחילת המלחמה היא הורידה פרופיל, מנסה להבין איך נכון להמשיך מכאן. על המאבק הקצת עבוד מראש בקונספירציות ובפייק, איך עומדים על במה מול מאות אלפי אנשים, וגם על האיפוק הקיצוני הזה שלה. שקמה ברסלר, היא האורחת שלי הערב. וואו, זה כאילו משהו. In your face, מה שנקרא, אין יותר ברור מזה. אני הייתי אומר שרוני קובן הוא האורח שלי לפינה הזו. כן. חדי העין, כמובן, שמו לב להבדלים מינורים, אני אומר את זה בציניות. כן. בעוד שינון מגל, דמות שנויה במחלוקת, אפשר לומר שהוא קשר כתרים לראשה שיש בקמה ברסלר. אין צורך להכביר במילים שגם שקמה ברסלר היא לא פחות דמות שנויה במחלוקת מאשר ינון מגל, עם המובילות המחאה למי שלא מכיר. הוא פשוט שם את הפרשנות שלו כבר. אנחנו ממש. צריך לזכור שהתוכנית הזאת ממומנת מכספי משלם המיסים, זה שודר בתאגיד השידור הציבורי, ואנחנו מצפים באמת מעיתונאי, ברמה המקצועית, ברמה האתית, התקשורתית, שהוא, שלא תארך איפה ואיפה, לפחות לא בפתיח, בין אמרו, אני בוודאי לא ברעיון עצמו, אני תמיד מדבר על מסגור ועל כותרות, זה המסגור, זו התמונה, זה המסגור בעצם של המרואיין. לגמרי. יש משמעות מאוד גדולה לפתיח, זאת אומרת, זה לא רק העניין של הפתיח. יש משמעות גדולה, לא כל צופה יתחיל לצפות בכל התוכנית. אני ראיתי את התוכנית על מגל. כן. על מגל. קובן משדר פחד. לכל אורך התוכנית.
הוא פוחד מאדם, כי הוא יודע שמאחורי ינון מגל עומדת, לא יותר מדינה שלמה, אבל ציבור גדול, ציבור שמאמין בו, ציבור שרואה בו שליח ציבור, בניגוד לברסלר, שהיא שליחה של מי? של אנרכיסטים. כן. אוקיי? זה לדעתי, מה שגורם לו, להבדלים שאתה כל כך מצביע. אז הנה, בואו נמשיך לראות כמה דברים מתוך הרעיונות. אני חושב אבל שזה לא נכון לדבר פרסונלית על איש כזה או אחר, אלא על הגוף של הנושא שהוא מייצג. פשוט, ינון מגל, אם לא נדבר עליו פרסונלית ונזיז אותו החוצה, נדבר על הדעות שלו, על השקפת עולם שלו, על התפיסה שיש אותה בציבור הישראלי, שדוחקים אותה לפינות. לגמרי. אז לוקחים שני אנשים עכשיו ומדברים פרסונלית, אבל לא מדברים על הדעות. כן. אז בואו באמת נראה את ה... נראה קטע קטן, רק לקראת סוף הרעיונים שגמר ברסלר, הוא העלה את הסוגיה הקשה, אמירה מאוד מקוממת שלה. בואו נראה כיצד הוא התייחס לאמירה הזאת, לסוגיה הזאת. כן. גוטליב רומזת למעורבות שלכם באסון, בטבח שקרה לנו, ולא פחות חמור חושפת את בן זוגך. תגידי, איך את מרגישה בהתחלה כשאת שומעת על זה? אז אני חושבת ש... בשניות הראשונות אתה כאילו אומר, מה? ואז אתה נזכר עם מי ועם מה יש לך עסק. ובמקרה הזה, כמו שאמרת, הטרלול הנוכחים, הוא כלי ביד מי שמנסה לעצב פה תודעה ולשחק בנו. כן, אז זה הדברים של שקמה. זה הדברים של שקמה. אבל הנה, יש לנו עוד קטע מתוך שקמה, הנה, בוא נראה אותו. כן. לא, עוד מעט אנחנו נראה אותו. אז מה אנחנו מגלים מה... מה שאנחנו מגלים בנקודה הזו, הוא למעשה כביכול אימת אותה עם אמירה מאוד מקוממת שלה, שזה היה במהלך השיחות אצל הנשיא, בתקופת המאבק בעניין הרפורמה, שישבו את הציונות הדתית, השוותה אותם לנאצים, ואמרה אמירה כמו אם נאצים לא מדברים. בהמשך הרעיון ממליץ לצופים... כן, אז הנה, יש לנו קטע נוסף מתוך מה שדיברנו עליו זה עתה, הנה הדברים. הנה, אז בואי נדבר על טעות אחת. בכנס נעלה לדמוקרטיה, דיברת על שיחות הפשרה אצל הנשיא, שכללו גם את מפלגת הציונות הדתית. אמרת שאסור לדבר עם נאצים, בין אם הם יהודים או לא יהודים. זו באמת אמירה קשה, איומה. התנצלת מיד, והביקורת המוצדקת הגיעה מכל כיוון. עד כמה את אוכלת עצמך על האמירה הזאת? אני חושבת שהביקורת הגיעה בעיקר ממני, בראש ובראשונה. אתה יודע, להגיד במושגים של טעות, זה טעות. זה כל כך לא אני במה שזה מייצג, וזה בכלל לא משנה הקונטקסט הרחב שבו הדברים נאמרו. זה היה פשוט, כן. אז אני חושבת שבעיקר חטפתי מעצמי על הדבר הזה. ובסדר, וזה שמכונת הרע לוקחת את הדבר הזה וממשיכה לבנות עליו טילי טילים, כן, זה משהו שאני כנראה ילך איתי קדימה. את מסתובבת עם ליווי, הבטחה? באירועים מאוד מאוד ספציפיים. את פוחדת? לא. אבל זה לא אומר שלא צריך לפחד. כן, זה הדברים של שקמה אצל רוני קובן? קובן בעצם זה אותה כקורבן, את צריכה ליווי הבטחה, את מפחדת. בוא נראה על איזה אמירה בעצם מדובר. בוא נראה את הקטע המקורי שעליו מתייחסים. בתוך ה-80% שהם לא פשיסטים וגזענים, האנשים שרוצים את נתניהו הם ככה קטנים, ולכן אין שום סיבה שבתוך הדבר הזה הוא יהיה ראש ממשלה. כשאתה אומר שאני מדבר עם אלה ועם אלה, אני לא מדבר. אני לא מדבר כי אסור לדבר עם נאצים, בין אם הם יהודים או לא יהודים. לא להאמין. כן. אנחנו מצפים מראיין טור שבחים, שלפחות ננסה לאמת אותה. היא דיברה בהמשך הרעיון על מכונת הרעל שהשתמשה באמירה הזו כנגדה. כן. האם זה לא מכונת רעל? האם אין בכך בכדי הסתה? אמת, אני מצפה ממראיין אובייקטיבי שישאל שאלות קשות את כל המרואיינים שלו. אגב, הנושא הזה של השוואת הציונות הדתית בדרך כזו או אחרת, הפעם זה נאצים, לעתים למחלות, היא לא פעם ראשונה שהייתה בפגישות של, בראיונות של רוני קובן. היה ראיון בתחילת השנה במהלך חודש ינואר בסינמטק, ששם למעשה הוא ראיין את הסופר הנודע חיים באר. בוא נצפה בקטע מתוך הראיון. הנה. בראיון שרוני עשה איתי לפני כמה, 3 שנים, 4 שנים, אני השתלחתי בציונות הדתית. ואמרתי שהם סרטן באומה. אנשים נורא נפגעו. לקחו את זה באופן אישי. אבל תסתכלו היום ותראו מה קורה לנו, ותבינו שאני צדקתי לדאבוני הרב.
לכאב ליבי הגדול, אני צדקתי. כן, אז הוא אומר, אני צדקתי. בוא נזכר אולי, אורן, בקטע המקורי שהוא דיבר עליו. הנה. איך אתה מסתכל על הציונות הדתית היום? כמו גידול שפירי שהפך להיות לגידול סרטני. אתה לומד לחיות עם הבולקי הזאת שיש לך, או עם איזה... ופתאום הם הפכו להיות לסרטן. עד כדי כך? כן, כן. זה צד מסוים ביהדות שהיה, אבל צד שהיה מרוסן, ופתאום הוא התפרץ. הוא התפרץ, וזו קבוצה שמובילה אותנו, או רוצה להוביל את החברה הישראלית. לאן היא תוביל אותנו אם יעלה בידה? לעוד מדינה מזרח תיכונית מהסוג של סעודיה. אנחנו רואים כן. למעשה כמעט הזדהות של מרן עם המרואיין על אמירות מאוד קשות. עכשיו חשוב לי לחדד נקודה מסוימת. בסרטון הראשון שראינו, מה שנערך בחודש ינואר, כן. רוני קובן עוד עניין בראשו, הקטע שראינו עכשיו היה ארוך. כלומר, אפשר היה להוריד השולחן העריכה, לפחות את האמירה מאוד מקוממת. מעבר לכך שהייתי מצפה מקובן שישאל אותו אם אין כך בכדי מכונת רעל, הסתה, אתה מראיין. אנחנו רואים שלהפך, הוא ממשיך איתו עם אותו קו מחשבה מזדהה עם הנרטיב שמעלה הסופר חיים בר. פשוט לא יאומן, זאת אומרת, אין שום תגובה, הוא נותן לו למה שנקרא לשפוך את הזה. שוב, מי שצפה בריאיון עם ינון מגל, הוא רואה שהוא עוצר אותו לא מעט, ומקשה, ושואל, ומנסה להבין ולדייק. כשהוא רוצה, הוא יכול לשאול שאלות מאוד קשות, נועזות, ואגב, ראוי לחמיא לו, תפקיד של מראיין זה לשאול את השאלות הקשות. אני פשוט שואל, לאן הם נעלמו במקרים אחרים. על זה נאמר, חיים באר של רעל. חיים באר של רעל. אורן רפאל, מבט על התקשורת, תודה רבה לך עם הדברים על כל כך חשובים האלה שאתה מביא עבורנו.